סיפור קטן. טליה פריאל מדברים ישראלית פה מלוס אנג'לס, 11 בבוקר שלנו, שזה 2 בצהריים בחוף המזרחי, וזה 9 בערב בארץ הקודש. אנחנו ב-6 דקות איחור, ויש איתנו את ג'ימי מילר, שככה לקחנו אותו אחרי ימים מטורפים, כל יום תכף הוא יספר, אתם רואים אותו היום מה הוא עושה עכשיו. עכשיו הוא רק שותה ואוכל, עכשיו הוא מכין לעצמו אוכל. הריצות המטורפות, ואנחנו נסביר שאתה בן הדוד של שירי ביבס. נכון, בן דוד של שירי ביבס. האימא הלוויה, שכל העם נכון. מחזק אותה ושולח לה כוחות, שגם היא וגם בעלה בשבי, ושני הג'ינג'ים הקטנים שהנשמה שלנו יוצאת אליהם. אז ככה, אז קודם כל אנחנו מסכמים את זה שחגגנו, מישהו אמר לי חגיגה, זהו, זה לא יום הולדת. 100 יום, 100 ימים. 103 יום דרך אגב, 103 יום. 103 ימים. שהחטופים נמצאים בשבי החמאס. 103 יום נוראים, שלא נראה לי שהרבה בני אנוש, אפשר להגיד זכור, אבל חוו כאלה דברים. אולי במלחמת וייטנאם וכאלה דברים, אבל אולי לא מאז. וחבל שדווקא ישראלים אמורים לחוות ימים כאלה, והזמן הולך ומתקדם, ועובר עוד שבוע ועוד יום ועוד יומיים, ובינתיים כלום לא קורה. רק מדברים איתנו ואומרים לנו שעושים ומשתדלים ורוצים, אבל בפועל לא באמת קורה משהו. זה באמת משהו שרציתי לשאול אותך, אתם יודעים, מעדכנים אתכם שקורים דברים, שמישהו, אתם בלופ, אתם בתמונה בכלל? אנחנו בתמונה באופן חלקי ביותר, כי הדברים משתנים מהרגע להרגע, מדקה לדקה. לא באמת יודעים מה קורה כאן בפועל. את יודעת, יש פה מה שנקרא בעברית, אמרת, מדברים עברית, יש פה בלבלה רצינית. יש פה המון המון חוות דעת שונות, אחד אומר ככה, אחד חושב ככה, אחד רוצה ככה. את יודעת, אנחנו יודעים ממה מורכבת היום הפוליטיקה הישראלית. אבל כולם, מה שנקרא, החליטו ללכת, את יודעת, יד אחת כדי לנסות לשפר פה דברים, אבל עדיין יש פה מעמדות של כוח, עדיין מתווכחים. את שומעת, הנה עכשיו שהייתי בדרך הביתה, שמעתי את בן גביר רוצה ככה, ואומר שנתניהו רוצה ככה, וגנץ רוצה ככה, וכל אחד רוצה משהו אחר, וכשיש כזה סלט, בסופו של דבר לא מצליחים לבנות משהו טוב. את יודעת, יותר מדי מרכיבים בסלט, בסופו של דבר מקלקלים אותו. והרבה משחקי כוח, ובסופו של דבר מה שקורה זה שהסלט הזה יצא לא טעים, ולא משתלם, ולא טוב, ומי שיפסיד מזה בגדול, זה כמובן מדינת ישראל, ומי שיפסיד בזה הכי בגדול, זה לצערנו החטופים האומללים שנמצאים שם, כבר כל כך הרבה זמן, שאנחנו ממש חרדים לגורלם, וכל יום שעובר אנחנו מבינים שיש פחות סיכוי שאנחנו נראה כאן אנשים על הרגליים, אנשים שפויים, שלא נדע שאולי נראה כאן נשים בהיריון, את יודעת, מכל מה שהן עוברות שם, הנשים, ההתעללויות, שאני בכלל לא מצליח להבין איך הם יצליחו להשתקם ממה שהם עברו שם, מהחוויות הנוראיות האלה. את יודעת, יצא שבכיכר בסוף השבוע הזה, עשינו סוף שבוע ארוך, יום ו-24 שעות היינו בכיכר. כן, 24 שעות רצופות היינו בכיכר. יצא לי להיות ער 40 שעות, כאילו מאותו בוקר של יום שבת, וסיימתי את היום ב-12 וחצי שלמחרת, בגלל כל הרעיונות ועניינים ודברים וכל זה. והנה, בוא נמתיק שנייה את השידור. נעמי, אני צריך דבש. אחרי ששמענו כל כך רע, הנה אני מבקש שיתנו לי דבש. שיהיה מתוק, הלוואי. הלוואי שיהיה לך מתוק. כן. הלוואי. אוקיי. אז כן, אז עוברים תקופה... כבר היה לנו, שהמרואיין זז כל הזמן, והמנורה מעליו ככה, זה עוד לא היה לנו. אבל יש לו נסיבות מקלות. אלה החיים בישראל כרגע.
אין זמן לכולם ושום דבר, ובטח בן משפחה שיש לו חטופים שם, ועוד שני ילדים, שמה שנקרא שהוא מנסה לעשות את כל מה שאפשר כדי שהם יחזרו ארצה בשלום. אמן. אז זה המצב, וכולם צריכים להבין את זה, כל המאזינים, כל הצופים צריכים להבין את זה, שזה המצב שאנחנו חיים בו כרגע. אני והרבה מבני המשפחה האחרים, יש אנשים שנטשו את מקומות העבודה שלהם, אין זמן להתייחס לכלום לשום דבר חוץ מלנושא הזה. אני יכול להגיד לך שאני עובד כרגע בערך 20% ממה שאני עובד בדרך כלל, ולא בדיוק דואגים לנו כאן לאיזושהי פרנסה או משהו כזה מבחינת המדינה וכל זה, כי אנחנו לא צד ראשון. אנחנו, מה שנקרא, בני דודים לא זכאים לקבל איזשהו משהו, ואני ועוד כמה בני דודים הם אלה שמובילים את כל המאבק הזה למשפחה שלנו. נכון? עכשיו ממש ממוטטים. את יודעת, יש לי אימא מבוגרת שהיא איבדה בת 70 ומשהו, ועוד אח שהוא לגמרי מבולבל. יש אח שהוא הוא דתי, אז איכשהו לוקח את הדברים בצורה קצת אחרת, והוא כן מצליח קצת לעשות דברים. ואחות אחת שהיא כבר חושבת על הגרוע מכל, שהיא איבדה שתי הורים, והיא גם בצל של ספק עמוק, אם בכלל מישהו שרד מכל המשפחה הזאת, מכל השלוש דורות האלה. וכרגע היא כמו רובוט, היא עשה את מה שהיא צריכה, אבל לא מעבר לזה. בעלה גם נמצא במושב ישע, יש להם שם משק של עגבניות, מלפפונים, חצילים, פרי הדר, והוא נאלץ להשאיר את דנה לבד ברעננה, כי היא הייתה צריכה להתפנות, ולעבור לחיות שם, כן, ולחזור לחיות שם, והוא רואה את דנה רק פעם בשבוע. אתה זוכר מה אמרת לי, ג'ימי, בשיחה הקודמת שלנו? אמרת לי, טליה, רק שסיפור רון ארד לא יחזור על עצמו. נכון, נכון. והלכתי זה ככה אחרי השיחה שלנו ואמרתי, וואו, כאילו נתת לפחדים שם. נכון, ואני לא כאילו זה בטוח קורה, שזה... הלוואי ויחזרו, אבל אף אחד לא אומר, רק שהם לא... כאילו פתאום נתת לזה שם ואמרתי, וואו, כאילו זה כבר היה לנו. זה כבר היה לנו. איפה הדר גולדין? ואיפה אברה מנגיסטו והישאם א-סייד ואת יודעת, אורון שאול, מבינה? איפה כל אלה? נעלמו מהרדאר, זהו. לא נמצאים, לא מדברים עליהם, לא כלום. אמרו למשפחות להיות בשקט, לא אמרו למשפחות לעשות רעש, להשתולל וכל זה. אמרו להם, תהיו בשקט, הם עושים יותר מדי רעש. אתם מפריעים למהלכים המדיניים, אתם מעלים ערך, אבל וואלה, תשמעי, אז העלו להם את הערך, העלו להם את הכל, אבל בסופו של דבר, אנחנו לא רואים בחזרה את כל האנשים האלה, ואנחנו בטח לא ניתן למצב הזה לקרות ל-136 איש שנמצאים שם עדיין, חלקם כבר לצערנו לא בחיים, אנחנו יודעים איזה, חלקם יחזרו לכאן, מה שנקרא חצי קלאץ', את יודעת, אם מדברים עברית, זאת לא המטרה. המטרה שלנו היא לראות כאן אנשים חיים, בריאים, שמחים, מאושרים, משהו שעדיין אפשר לעבוד איתו, משהו שעדיין אפשר לשקם איתו. להציל. ככל שהימים חולפים, יש פחות ופחות סיכוי שאנחנו נזכה לראות את זה. ג'ימי, שאלתם למישהו למה שוחררו פעוטות והם לא, נשים והיא לא? כאילו, איך זה ש... המס בהתחלה טען שהם נמצאים אצל זרוע אחרת, אני מקווה שאני אזכור איך קוראים לזרוע הזאת, איזושהי זרוע די פשוטה, משהו שקשור לאצ"ף, ברח לי השם שלהם. אוקיי. ואחרי זה הוא טען שהם מנותקי קשר הזרוע הזאת, שהם לא מצליחים למצוא אותם, ואחרי זה הוא כבר טען שהם אינם בחיים, כי הם כנראה נהרגו מהפצצות של צה"ל. זאת הייתה הטענה. בהתחלה הצבא שלנו האמין באיזושהי צורה לדבר הזה. אני אישית סירבתי לקבל את ה... מישהו זוכר את זה? תסתכלו. וואלה, אין כזה אצלכם. יש בכל מקום בעולם מה שנקרא חנויות געגוע. זאת אומרת, למשל, חנויות של אוכל של רוסים, דברים, גם חנויות של אוכל של ישראלים, אז יש לנו. לגמרי יש לנו. רגע, אראה לכם עוד משהו.
קצת להכניס גם קצת דברים אחרים, קצת, אם אני לא אצחק אני אשתגע. זה חובה. או, בבקשה, לחיה שקשוקה. שקשוקה. איזה כן. כיף. בתיאבון. אתה אומר, הגיע זהו. הזמן שתאכל היום משהו. כן, הגיע הזמן. כן. פתחת כזה, אז לא, אז רגע, אז אני רוצה להבין, ג'ימי, אז כאילו נתנו לכם הסברים מהסברים שונים, אבל בפועל כלום לא קרה. בפועל כלום לא קרה. בפועל כלום לא קרה, ואחרי שהם אמרו שהגיעה כנראה איזושהי בשורה נוראית, הם חזרו בהם, והם הבינו שאם אין הוכחות, אז זה לא קיים מבחינתנו, לא מבחינתנו בתור משפחה, ואני לא חושב שזה אמור להיות כאילו מובן מאליו מבחינת הצבא, מבינה? עכשיו אנחנו לגמרי. מקווים מאוד שלא נסתיר מאיתנו גם דברים. לגמרי. תגיד לי, אבל נוח... יום הולדת שנה של כפיר? כן, אז אנחנו חוגגים מחר את היום הולדת בכיכר החטופים, מה שהיה כיכר המוזיאון זה הפך להיות כיכר החטופים, וכן, עצוב מאוד שאנחנו אמורים לחגוג את היום הולדת הכי עצוב בעולם, עם ילד שאפילו לא נמצא איתנו כדי לשיר לו יום הולדת. הילד הזה לא, אני את האמת שאני לא יודע אפילו אם שירי יודעת שיש לו יום הולדת, או שאם היא יודעת בכלל מה התאריך זהו, רציתי העכשווי. להגיד לך, איך הם עוקבים בכלל אחרי ימים, כאילו... היו אנשים מסוימים שאמרו שעשו להם כל מיני קוביות על הכיסא, קוביות על זה, כל מיני דברים כאלה, וככה הם הצליחו לעקוב אחרי הימים, אבל אני לא יודע בדיוק איפה הם נמצאים כדי להגיד לך אם יש להם את אותם נתונים מבחינת דברים שיש להם שם כדי לעקוב אחרי הימים, הלילות, אני לא יודע אפילו אם הם יודעים איפה, מתי זה יום ומתי זה לילה. מישהי אמרה לי הצד... אתמול, כשסיפרתי לה שאתה מתארח אצלנו, היא אומרת לי, טליה, הלוואי והם ביחד. אני אומרת לה, מה זאת אומרת? היא אומרת לי, הלוואי והשאירו את האמא והילדים ביחד. אני אומרת לה, למה? את חושבת שיש סיכוי שלא? אז היא אומרת לי, אי אפשר כבר להגיד לכלום. הם מסוגלים להכל. ואני אומרת, וואלה, לא חשבתי על זה ביחד. זה היה לי ברור שהם כאילו, הם שלושתם ביחד, שירי ושני הילדים, אבל מי יודע. הכל יכול להיות, אנחנו יודעים אם יש עסק, לא ידענו מספיק טוב כנראה אם יש לנו עסק או שלא סיפרו לנו באמת אם יש לנו עסק, והנה מה שנקרא בעברית, אכלנו צינור. מה זה צינור? ואני מרשה לעצמי לדבר כמו שאני לא מדבר, ואני לא מדבר ככה בערוץ 12, 13 וכל הערוצים האלה, אני מדבר אצלך, מדברים ישראלית אז אני זורם. אז אנחנו ישראלים לגמרי. זאת הייתה בהחלט מכה מתחת לחגורה. צינור, ואני מקווה שהצינור הזה לא יתגלה בסופו של דבר כמו קונספירציה או איזשהו משהו כזה, כי מה שקרה שם זה דבר גם ש... גם על זה מדברים, ג'ימי. גם על זה אני שומעת. אי אפשר לתאר אותו, אי אפשר להבין אותו, זה דבר שהוא... לא יודע איך קרה דבר כזה, אף אחד לא מצליח להבין איך קרה דבר כזה, איך הגענו למצב ש... את יודעת, שהצבא שלנו, מה שנקרא, עד כדי כך ערום, איך האזרחים האלה במשך כל כך הרבה שעות לא קיבלו סיוע, לא קיבלו טיפול, אף אחד לא ניגש אליהם, ואת יודעת, מי שהציל אותם קצת ככה, איכשהו במזל גדול, אלה היו, את יודעת, כל מיני כיתות כוננות, חיילים שלקחו על עצמם לקפוץ ולעזור, את יודעת, וכאלה דברים, אבל פשוט קטסטרופה מה שקרה שם. והם לא היו רחוקים מלהגיע גם, את יודעת, למרכז, לתל אביב, לרחובות, לראשון, לכל מיני מקומות כאלה, את יודעת, הם פשוט לא הבינו איך זה שהצבא פשוט לא עוצר אותם, הם לא הצליחו להבין, הם צחקו על אנשים שאמרו, איפה החיילים? יושנים, יושנים, ככה אמרו כאילו, הם דיברו על זה שהחיילים יושנים, איפה החיילים יושנים? הם לא הצליחו להבין, איך זה ייתכן שהצה"ל, הצבא הגדול, הצבא החזק, פשוט לא בא ועודף אותם וקורא אותם לגזרים, הם פשוט לא הצליחו להבין, זה מה שאמרו החמאסניקים. רואים אותם בכל מיני וידאוים ודברים כאלה שהם פשוט צוחקים, כאילו הם אומרים, איפה החיילים? ישנים? ירדמו? הם לא האמינו שהם יקחו כל כך הרבה, כאילו... לא יודע אם יצא לך לראות את התחקיר של עובדה על היום הזה, של איך שהם חדרו לפה לארץ, אבל זה היה נראה כמו, את יודעת, כל מיני, כמו נערים שרוצים איכשהו לפרוץ לאיזשהו מקום, ופשוט זה היה נראה פשוט ככה, את יודעת, שמו כל מיני רמפות על חומות, עלו על החומות עם הרכבים שלהם, נכנסו פנימה, התבלבלו בדרך, ימינה, שמאלה, מתוך 10 רימונים שהם זרקו לבסיסים של צה"ל, 5 לא התפוצצו,
קרו דברים באמת הזויים. ממש אבל. הצבא לא הצליח, הצבא לא הצליח להדוף אותם, וזה הזוי, ואנחנו לא יודעים מה קרה כאן, משהו... מתישהו? מתי תשאלנה השאלות? מתי לדעתך, מהמקום הכי כואב של אובדן, של ריחוק, של שבי, מותר לשאול שאלות? חבר'ה, מה קרה? איפה הייתה התא? איפה מוסד? איפה שב"כ? איפה חיילים? איפה... מתי שואלים את השאלות? בגדול כבר היינו אמורים לשאול את השאלות, אבל ביקשו כרגע להתעסק במלחמה ולא בלשאול את השאלות. אמרו שבהמשך יגיעו התשובות, וגם נתניהו אמר שגם הוא יצטרך לתת תשובות. אני באמת מקווה שהפעם הוא ייתן תשובות ולא ייתן לנו מה שנקרא סיפורים אני מניחה שיש ומעשיות. כמה אנשים שצריכים לתת תשובות, זה לא היה one man operation. הרבה מאוד אנשים שצריכים לתת בדיוק. תשובות. כן, כזאת מפלה זה לא בן אדם אחד. יש פה לא. כמה וכמה אנשים שיסמכו להסביר. מקבץ מאוד גדול של אנשים צריכים לתת תשובות. אני מקווה לחלוטין. שלא קרתה כאן איזושהי קונספירציה, שרצו שיקרה משהו כדי להניף את מה שנקרא, להזיז את של המהפכה המשפטית, של כל העניינים, רצו שיקרה משהו וזה יצא מכלל פרופורציה. אני מקווה שבסופו של דבר לא נגלה שקרה איזשהו משהו כזה. כל כך כי עצוב. כל התחקירים שאנחנו רואים ושומעים, שאנשים כבר מבוצעים אותם, את יודעת, עכשיו באופן פרטי, כאילו כל העיתונאים, כל הדברים, מדברים על זה שבצהל ידעו שהולך לקרות תרחיש וזהו, וחבל שבסופו של דבר הגענו למצב ש... אי אפשר אפילו להקשיב לזה, אתה יודע, זה צורם באוזן, שצה"ל ידע שמקורות בדרגים גבוהים ידעו, כאילו אתה לא יכול אפילו להקשיב, ידעו ועדיין זה קרה, זה טירוף. נכון, ידעו ועדיין זה קרה כי הם חשבו שהחמאס בסדר והוא רגוע והכל טוב. מבינה? וואו. אבל הם בנו שם מנהרות ברמה מטורפת, הם בנו שם כל מיני אסטרטגיות לחימה שאנחנו אפילו לא תיארנו לעצמנו יש שיכולים ישראל לקרות. תחתית, מישהו אמר לי טליה, יש ישראל עילית, יש ישראל תחתית. יש את עזה עילית ויש את עזה תחתית. כן, אז ממש ככה, יש להם שם פשוט... מדהים שהם הצליחו לבנות כזה, חבל רק שהם לא בנו איזה לגובה, כי אם הם היו בונים את כל מה שהם השקיעו למטה על הגובה, הם יכלו להיות היום מדינה כמו דובאי, כמו הרבה מדינות תקשיב, לפי מודרניות כמות אחרות. הכספים שהם מקבלים, הם יכלו לגמרי להיות דובאי. לבנות שם את דובאי, לבנות שם בתי חולים, בתי ספר, נכון. פשוט, נכון. אבל הם בחרו בדרך הטרור, המטרה שלהם כנראה בחיים זה לחסל אותנו ולא להשמיד. לחיות איתנו. להשמיד את ישראל. הם אומרים את זה בקול רם, ג'ימי. הם אומרים את זה. הם אפילו לא להשמיד את ישראל. מאוד, מאוד פשוט. נכון, אז אין להם מקום לחיות לצידנו, וזה מה שצריך לקרות בסופו של דבר, אבל בסופו של דבר הזה לא צריך לקרות עכשיו, יש לנו מספיק זמן שזה יקרה, אנחנו כבר סופגים את הדבר הזה כל כך הרבה זמן, אז נספוג אותו עוד קצת, ובפעם הבאה נהיה חכמים יותר, גיבורים יותר, מעשיים יותר, ולא ניתן לדבר כמו שקרה לקרות, כי מה שקרה פה זה אבסורד טוטלי, ולא נראה לי שהמדינה תצליח להשתקם מהמצב הזה, עד שבאמת יחזרו לכאן כל החטופים. מחדל מטורף. הם מחדל הרסו מטורף. עוד משפחות שנהרסו, יש פה אנשים שנמצאים בהלם, יש לנו לצערי המון המון נכים, המון חיילים שנהרגו. זה פשוט הזוי. מה שקרה כאן וקורה כאן זה פשוט הזוי, ואני לא מצליח להבין איך קרה דבר כזה. ועוד מארגון טרור. מסתבר שהוא לא בדיוק ארגון טרור, זה ארגון לוחמה. מאוד מובנה, כל משהו מאוד דבר, מובנה. כל דבר ולכל משימה, אני לא אגיד לך שהלוחמים שלהם כאלה מיומנים וכאלה טובים, אבל יש להם מקבץ מסוים של לוחמים שהוא טוב והוא איכותי והוא יודע מה הוא עושה, והמנהרות והטקטיקות לחימה שלהם, מה שנקרא, הם למדו טוב טוב טקטיקות לחימה, כנראה מכל מיני מדינות כאלה ואחרות שהגיעו עשו לייעץ להם. שיעורי בית, הם עשו שיעורי בית, הם עשו. לגמרי. הם עשו. זה עצוב, נכון. וזה חבל, וזה כואב בלב. אנחנו כל היום מדברים ישראלית, כל השלושה חודשים האלה, מראיין כל כך הרבה כאלה שהצליחו לברוח במסיבה, כאלה ישראלים שאספו אנשים בדרך והבריחו מכל הסוגים של הזה, וגם מחר יש פה את אייל אשל, אבא של רוני, התצפיתנית שנרצחה באותו יום. זה איזשהו, אנחנו עוברים פה בגולה, בארץ עוברים את זה, אולי אנחנו פה בחוץ עוברים את זה כל כך...
אתה יודע, כשאתה רחוק אתה יותר קרוע מה... אבל אני אגיד לך מה שהכי עצוב, אני יכול להגיד לך מה שהכי עצוב, אוקיי? אנחנו נפגשנו כבר עם, אני יכול להגיד לך, לפחות אני והמשפחה שלי, לפחות עם 1,000 איש לפחות, בין אם זה אמריקאים, בין אם זה דרום אמריקאים, בין אם זה צרפתים, צ'כים, מכל העולם, לא משנה מאיפה. אוקיי, נפגשנו עם המון המון פמליות, עם המון המון אנשים. אז כולם בוכים ומזילים דמעה ועצובים, וכואב להם ומחבקים, הם חיבוק שלנו. והכל וזה, אבל בסופו של דבר, הסוללה שלי הולכת להיגמר, כמו שאמרתי לה, כן. אבל בסופו של דבר מה שקורה זה שהם... הנה הסוללה, עד שהוא יחבר את ה... עד שג'ימי יחבר את הפלאג, אם הוא יצליח לחבר. קיבלנו ג'ימי מאוד עייף, מאוד מאוד עייף פיזית ונפשית, אחרי ימים מאוד קשים, הוא רק נכנס הביתה אחרי יום מאוד מאוד ארוך, וכל מה שהוא רצה להגיד, הוא אמר, טלי, אני חייב לאכול. בגלל זה קיבלנו אותו ככה, מכין לעצמו את האוכל תוך כדי. אני לא יודעת אם הוא יחזור לשיחה או לא, אבל בכל מקרה קיבלנו טעימה ככה ממקור ראשון. כמו שאמרתי, ג'ימי הוא בן הדוד של שירי, ביבס, האימא של ה... שני הג'ינג'ים הקטנים האלה שכל המדינה מאולפת עליהם. מחר חוגגים לכפיר יום הולדת שנה, והוא בשבי, ואנחנו רק מתפללים שהם יחזרו הביתה ומהר, ובבריאות כזאת, במצב כזה שעוד אפשר, כמו שהוא אמר, להחזיר אותם לחיים. אני מבינה שהוא לא יעלה על הקו, כנראה באמת התרוקנה לו הבטריה, אחרי שהוא סיפר לי שהוא הטעין אותה כבר 4 פעמים היום. בכל מקרה, אני מודה לו מפה על זה שהוא ככה, למרות העומסים, פינה זמן והיה איתנו. ואנחנו ניפגש מחר בשידור נוסף עם אייל אשל, אבא של רוני, זיכרונה לברכה, אחת מהתצפיתניות שנרצחה באותו יום. זהו, תודה רבה שהייתם איתנו, טליה פריאל, מדברים ישראלית, ושיהיו רק בשורות טובות.